שבן אדם אומר, אני יודע מה התכלית, למה התכלית, ועוד בכל רגע גם זוכר מה התכלית של מה שהוא עושה. אדם עושה כי הוא רוצה, אבל הוא לא יודע למה הוא רוצה. אז הטיפשים עוד פעם יגידו, כן, כי אני רוצה להרגיש טוב. אבל למה אתה רוצה? למה בכלל אתה רוצה לשנות את המציאות? מה בכלל גרם לך לחשוב שזה טוב וזה רע? מה הבעיה שלך? תגיד שניהם טובים וזהו. לא, אבל לא טוב לי. אתם מבינים אותי, צריך להסביר את זה. כאילו זה רק אותו שאתה מבין אותו לעצמם. כן, אני לא, למה אני רוצה להרגיש טוב? כי אני לא רוצה להרגיש רע. למה לא רוצה להרגיש רע? כי אני לא רוצה לסבול. למה לא רוצה לסבול? כי זה לא נעים לי. למה זה לא נעים לי? כי זה מרגיש יותר טוב. לא, לא, כל תשובה. כל מעגלים כאלה, אבל זה לא עונה על כלום. כל תשובה לא תענה על שום דבר. למה אתה בכלל רוצה לשנות את המציאות? כי רע לי. אבל רע לך, כי אתה רוצה לשנות. אל תרצה לשנות ולא יהיה לך רע, אז לא תרצה להרגיש טוב. אם לא תרצי לשנות המציאות, אז לא תרצי לא לסבול, כי את לא רוצה לשנות בכלל. אתה קודם כל רוצה לשנות, קודם כל נכנס לך ג'וק שאומר זה טוב וזה רע, ועכשיו אז אני סובל, אז למה אני רוצה לא לסבול? אבל למה מלכתחילה בכלל אתה רוצה לשנות? מה רע לך במציאות? טוב, כמו שאתה תמיד אומר, צריך להבין את השאלה, לא צריך לתת לה תשובה, כי אם ניתן לה תשובה, אז עוד פעם תשאל את אותה שאלה. למה בסדר, רציתי שזה לא יהיה ברור, שאף אחד לא באמת יודע בכלל מה הוא, מה הוא עושה, מה הוא רוצה, מה, אף אחד לא יודע שום דבר, אוקיי? אז בוא נתקדם. רגע, אז מה הוא הביא דוגמה? אז מה הוא אמר? הוא אמר שהתכלית מחוברת למחשבה יותר מהדבר. כל מה שהוא בא להגיד, סוף מעשה במחשבה תחילה, לפני שאתה מתחיל את התהליך, תדע לך שכבר היה לך בראש את הדבר הסופי. תכף נראה איך זה מתחבר, זה פחות חשוב בזה, אבל תכף נראה איך זה מתחבר. כן, אתה תמשיך לפסקה ב'. ודע שהתכלית של הבריאה הוא שעשוע העולם הבא. יפה, רגע, תעצור. מה הבנתם? נו, בפשיטות. עכשיו היה השאלה, ומה התכלית של הבריאה? טוב, אז מה התכלית? אמרת לכל דבר, יש תכלית, ומה התכלית הסופית? מה המטרה של הכל? שאין תכלית. טוב, שעשור של הבריאה. מה הוא אמר? מה שהוא אמר? כן, מה הוא אמר? שהתכלית היא תכלית של התכלית של התכלית של התכלית? לא, באות ב', עכשיו. אה, ב'. עוד ב'. שהתכלית של הבריאה, של מה שנדבר כנראה על העולם הזה, היא שעשוע של העולם הבא, כאילו... יפה! שנייה, אמר, אתה יודע, זה התכלית של הבריאה. עכשיו, הוא לא הסביר מה התכלית של שעשוע העולם הבא. אמר, תדע לך, התכלית של הכל זה שעשוע העולם הבא, אבל הוא לא הסביר מה התכלית של שעשוע העולם הבא. עכשיו, לכם אני אגיד, שלא לכל דבר צריך להסביר מה התכלית שלו. מה זאת אומרת? כשטוב לך, אתה לא אכפת לך מה התכלית. לא, גם התכלית של שעשוע העולם הבא זה שעשוע העולם הבא. לא, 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 בסדר, בסדר, בסדר. אני מבין מה אתה מבין. לא, אני בא להגיד, האדם מחפש את התכלית, כאילו, נגיד שאין תכלית, בסדר, אבל אם טוב לך, מה אכפת לך מה התכלית, אוקיי? הכוונה היא כשאתה מגיע, יש לכל דבר, בסוף, שעשוע העולם הבא, גם מה זה בכלל שעשוע העולם הבא, איך להשיג אותו, אבל אני אומר, בעיקרון, אם אתה חווה את שעשוע העולם הבא, אז מה אכפת לך מה התכלית? מה זה נחל בכלל? יש תכלית, אין תכלית, זה כמו שאתה אמרת, אבל זה רק אם אתה באמת חווה את שעשוע העולם הבא. הבנו את הנקודה, לכן כאילו על שעשוע העולם הבא לא שואלים מה התכלית. כי מה אכפת לך מה התכלית? אתה כבר, אתה כל הזמן טוב לך, מה אכפת? אין תכלית, יש תכלית, אין תכלית דפוקה, מה זה עניין לך? אפשר להגיד משהו לגבי? למה הוא קורא עולם הבא? אה? למה זה עולם הבא? לא, הוא מגדיר את זה, קוראים לזה עולם הבא. עולם? לא, הוא תכף הסביר גם שאף אחד לא יודע מה זה עולם הבא. הוא מתכוון להגיד, בעולם הדתי יש מושג שנקרא עולם הבא. אז הוא אומר, אתה יודע למה קיים כל הדברים האלה? כדי שבסוף בעולם הבא אתה תהנה. מה זה אומר לא יודע, אבל הוא בא להסביר, אבל הוא אומר לך, אתה יודע, זה התכלית של הכל. זה התכלית של כל הבריאה. הוא לא הסביר מה התכלית של בריאת העולם הבא, הוא לא הסביר מה התכלית של בריאת הרצון שהיא העולם הבא, הוא לא הסביר את זה. אבל הוא הסביר מהצד שלך, תדע לך, התכלית למה אתה חי כדי ליהנות, שבסוף יהיה לך טוב. כן, אבל מה שאני מבין מזה, כן. שקודם כל, לפי יש היום, שהתכלית של הבריאה, התכלית של הבריאה, שמדבר על הבריאה, נדבר על העולם הזה. העולם הזה, כשיש בו טוב ורע, אז יש בו באמת תכלית, כי יש סיבה, תוצאה, כל הדברים האלה. וכשנדבר על שעשוע העולם הבא, בעצם במקום שאין בו טוב ורע, זה לא שאין בכלל תנועה של תכלית. אין תנועה, כי אין טוב ורע. אז אין שם בכלל הקטע הזה של תכלית בכלל. זה עכשיו תוספת שלך. לא, אני שואל. לא, אבל זה לא נכון. למה? האם יש באמת תכלית במקום שאין בו טוב ורע? כן. הנה. ומה היה תכלית? לא, שאני אסביר לך למה כן. כי אם אין טוב ורע, אתה גם לא יכול לחוות תכליתיות. משלים. זה מה שאמרתי בהתחלה. זה לא היעדר תכלית. בן אדם לא חי בלי סיבה. הוא חווה שהוא חי עם סיבה, אבל בכל דבר הוא חווה את התגשמות הסיבה. זה שונה. אוקיי. זה לא שאתה במצב
שאין טוב ורע, אז אתה סתם חי. סתם כמו קיר. לא, אתה חווה את החיים, אבל אתה בכל רגע חווה מחדש את התגשמות רצונך. זה משהו שונה. זאת אומרת, הסיבה היא ההתהוות ולא התוצאה. אנחנו לא מדברים מה הסיבה. אני אומר משהו אחר, בחוויה זה לא שאתה אפתי, זה לא שלא אכפת לך מה קורה. אתה כל הזמן רוצה את מה שקורה, זה אחרת, לא יודע למה קשה להבין את זה. יש עוד פעם, יש. לא, אתה יכול להגיד, קשה לי לחוות את זה, אבל זה לא מורכב ברמה לא, יש אחד שלא רוצה את מה שקורה, יש אחד שלא אכפת לו מה שקורה, ויש אחד שתמיד רוצה את מה שקורה. עכשיו, בעולם שאין בו טוב ורע, אז אתה לא רוצה. אז זה לא אכפת לך. אני אומר, בעולם שיש בו טוב ורע, ואתה רוצה את מה שקורה. כל מה שאנחנו מדברים עכשיו, זה כאילו מה שקורה מהפרספקטיבה שלנו. כאילו, לפי מה שהבנתי, כאילו, אם אני מסתכלת מחוץ לזמן, מחוץ למקום, זה כאילו, לאלוהים אין תכלית. יש, למה לא? אז למה הוא עושה? יש. אז למה הוא עושה? אין לו תכלית שרחוקה לאלוהים, אין תכלית שנפרדת מהאמצעי. מה זאת אומרת, אלוהים אין לו שום תכלית רחוקה יותר ממה שהוא עושה. הוא לא עושה שום דבר כדי להשיג דבר אחר. זה הכוונה שאין לו תכלית. עוד פעם. הוא לא... ואם הייתי אומר לך שהוא עושה בשביל לעשות את בעוד 300 שנה משהו, זה כן היה עונה לך. גם אז, ולמה הוא עושה? ולמה הוא רוצה את זה? את אומרת, אז למה הוא עושה? אתה יודעת למה הוא עושה? כי הוא רוצה בעוד 30 שנה שיהיה מות המשיח. זה עלה לך השאלה? כי עדיין תשאלי, ולמה הוא רוצה את מות המשיח, נכון? השאלה, אז למה הוא עושה, היא לא רק כשאני אומר לך, הוא לא עושה בשביל מטרה רחוקה. כל דבר אתה יכול לשאול למה הוא עושה. גיד לך, הוא עושה בשביל זה. אבל למה הוא רוצה את זה? לא, לא, רוצה את זה. אבל למה הוא רוצה את זה? השאלה, למה הוא עושה, תמיד תישאר. זה לא רק אם... שאלה שאין לו תשובה. יש לו תשובה. אנחנו יודעים שהוא עושה. עושה. יש כמה אפשרות. אולי הוא עושה בלי לרצות, נגיד. אבל מהפרספקטיבה שהוא עושה, יכול להיות שהוא בכלל לא עושה, ששום דבר לא נעשה, יכול להיות שזה לא קיים. אבל מהפרספקטיבה שהוא עושה, הוא עושה למען העשייה. תחשבי שאת אלוהים, שיש לך אינסוף יכולות, כל מה שאת עושה זה למען הפעולה. מה, למה שאת עושה בשביל משהו אחר? את עושה כי עכשיו את רוצה לעשות את זה. כי קשה לתפוס את זה, כי התפיסה שלנו אומרת, הבסיסית ביותר, היא אומרת שאנחנו עושים משהו למען משהו, וזה קשה לתפוס. ולכן האדם תמיד סובל, כי הוא תמיד עושה למען משהו אחר. זה פיין מאוד נקי. זה כמו ללכת לעבודה. איזה מילה אני לא אוהב את המילה? מאוד. אין בזה מאוד. או שאתה נקי או שאתה לא נקי. אין מאוד. מאוד נקי לעבודך. או שאתה נקי או שאתה לא נקי. כן. אוקיי, אז רבי נחמן אומר, דע שתכלית של הבריאה היא שעשו עולם הבא. ושימו לב עוד פעם שהוא לא הסביר מה התכלית של בריאת העולם הבא, למה בכלל צריך את שעשו עולם הבא, זה לא הסביר. אבל אתה יודע מה התכלית של הבריאה, כאילו מהצד שלך, התכלית היא שעשו עולם הבא. עכשיו תמשיך. ואי אפשר לקרב זאת התכלית למחשבות בני אדם. כי זאת התכלית עליו נאמר, עין לא ראתה וכו'. כן, רגע, מה אמר? אמר, תדע לך שה... הוא אומר, יש תכלית לכל מה שקורה שזה נקרא שעשור על המבא. והוא אומר, אבל... עכשיו, אתה אומר, טוב, מה זה? תסביר לי. אז הוא אומר, אי אפשר לקרב... את התכלית הזאת למחשבות בני אדם, לא רק שאי אפשר שתבין אותה, אפילו אי אפשר לקרב אותה אליך. המחשבה של האדם כל כך רחוקה מההבנה של הדבר הזה, שאפילו לקרב אותו לזה אתה לא יכול. לא רק שאתה לא יכול להביא לו את זה שיבין את זה או שיחווה את זה, אפילו לקרב אותו לזה אתה לא יכול, כי זה כל כך רחוק. ולמה זה רחוק? אני אשביר לכם בפשיטות למה זה רחוק. מה, ממה האדם הכי רחוק? מהחיבור של דבר והיפוכו. המהות של האדם שאומר אני, היא מתוך התפיסה שאומרת שדבר ויפוכו זה שניים. אוקיי, התכלית הסופית של שעשוע עולם הבא, זה החיבור של היש תכלית והאין תכלית, לדבר אחד. מה זה אומר? לא ברור. כי איך יכול להיות שזה אחד בכלל? אם זה אחד, מה זה אומר? לכן זה רחוק מהתכלית, זה רחוק מהמחשבות של בני אדם, כי בני אדם, כל התפיסה שלהם שיש ואין זה שני דברים נפרדים, ואתה לא יכול בשום דרך להסביר לו שהתכלית זה החיבור של היש והאין.
בסוף תורה סמך ד', רבי נחמן אומר, אתה יודע מה השעשוע של העולם הבא? אני בוא נקריא לכם את הטקסט, לא צריך לדפדף, אני רק אקריא לכם את הטקסט. רבי נחמן אומר שידעו, איפה הוא מביא את זה? בסוף תורה סמך ד', הוא אומר, היינו בחינת קיבול השכר לעתיד לבוא, השכר של העולם הבא מהו, ואז הבינו את החלל הפנוי, וזהו בעצמו הקיבול שכר, כי עיקר הקיבול שכר הוא שישיגו השגות ויבינו את מה שהיה אי אפשר להבין בעולם, ואז ידעו שהחלל הפנוי הוא כמו ההוא הרבה, דאו קמצא דלבושי מנהו במה. זאת אומרת, אתה יודע מה השכר, מה בסוף תקבל בסוף, מה הבונוס, ובסוף תבין שיש ואין זה אחד, זה השכר. זה התגשמות כל החלומות, המשאלות, מה זה החלל הפנוי? חלל הפנוי זה העולם שלך, המקום שבו אתה לא חווה אחדות. המקום, החלל שנפרד מהאחדות. כאילו יש את לפני העולם שבו נגיד הכל אחד, והעולם שלנו, יש בו חלל שהוא, כאילו חלל ספייס, שהוא פנוי מהאחדות שלפני העולם. לכאורה צמצום. כן, הצמצום. החלל הפנוי זה הצמצום. כן, זה נקרא הצמצום. עכשיו רגע, אז רבי נחמן אומר, התכלית של, אז תבינו גם למה אי אפשר אפילו לקרב. עכשיו, אם מבינים למה, אז אפשר כאילו לנסות להתמודד עם זה משהו, אבל בכל מקרה, התכלית של שעשוע העולם הבא, בוא נגיד, ההבנה שיש תכלית ואין תכלית ויש סיבה ואין סיבה וזה, הכל זה אחד, זה עצמו שעשוע העולם הבא. זה לא כאילו שזה... ואז אין לך עוד שאלה מה התכלית, כי הגעת לנקודה שבה יש תכלית ואין תכלית זה אחד. עכשיו, אני אחדד עוד פעם, כי אף פעם לא מבינים את זה. כשאני אומר יש תכלית ואין תכלית זה אחד, או יש סיבה ואין סיבה זה אחד, זה לא הכוונה שכשקורה לך משהו עם סיבה, הכוונה שזה בלי סיבה. זה לא הכוונה, כי תמיד אנשים תפסים, טוב, יש תכלית ואין תכלית זה אותו דבר, אז אין שום משמעות. לא. כי אולי זה הפוך. זאת אומרת שכשאין לך משמעות, תדע לך שיש לזה הרבה משמעות. אין תכלית ויש תכלית, זה אמור להביא אותך לחוויה שבה לא תהיה מסוגל להבדיל בין סיבה לאין סיבה. זה לא מצב שבו אתה חווה היעדר סיבה, זה מצב שבו אתה חווה שאין שאתה באמת חווה שאין דבר כזה סיבה, אבל לא שאתה לא חווה את הסיבה, אלא שגם תהיה סיבה, אתה לא תדע לזהות אותה. זה כאילו... אתה מבין, זה כאילו זה משהו פנימי, זה לא מצב שאתה אומר, טוב, אני חווה שאין שום סיבה לשום דבר, כי הוא עדיין חווה היעדר סיבתיות. זה מצב שבו אתה לא חווה היעדר סיבתיות, כאילו, תמציאו מילה, תמציאו מילה, סתם מילה, זרקי חלל. אומץ. אה? לא, תמציא מילה. מילה שלא קיימת. בלסם. יפה, נגיד סתם, נגיד את המילה בלסם. לעולם הזה יש בלסם או אין בלסם? את עכשיו בחוויה שלך, מה את חובה? את חובה בלסם או אין בלסם? מה את חובה? אין לזה משמעות עבור, נכון? ככה לחוות לגבי סיבה. זה בדיוק, תביאו לך את המילה סיבה? מה? מי? כאילו... זה הכוונה שיש סיבה ואין סיבה זה אחד. זה לא הכוונה ש... טוב, אז מעכשיו אין סיבה. לא, הכוונה היא שאין משמעות לזה. לא שהכל אין לו סיבה. הכוונה שאתה לא מבין מה זה בכלל. זה משהו הרבה יותר, זה כאילו מפרק לך את ההפרדה שבין היש סיבה לאין סיבה. זה אולי משהו כמו, אני חשבתי למשל, נניח המוח שלי באיזושהי דרך שאני לא לגמרי מבין, מחליט שדבר כלשהו, צורה כלשהי, זה תכלית. או נלך אפילו על אני. ברגע שאני אומר את המילה אני, שאני אומר את זה או חושב את זה, אז אני כאילו יוצר את הדבר הזה, ואז בעצם היצירה של האני, מסביב יש את משהו, אין אני. אבל כאילו אם באיזושהי דרך אני אחדור למנגנון הזה שיוצר אני ושיוצר תכלית, אז באופן טבעי אין שם את אין תכלית. זה לא שזה אין תכלית במובן שאתה אומר, אבל עצם זה שיש, שאני יצרתי תכלית, יצרתי את אין תכלית שהוא כאילו מחוץ לעיגול הזה שקרה. אבל שם עדיין יש ואין תכלית. עדיין יש את האפשרות לתכליתיות. כן, אבל זה כאילו זה אותו דבר. זה באיזשהו אופן לא אותו אני דבר. אני רוצה להביא אותך למקום שהוא נמצא לפני המשמעות של הסיבתיות. כן. לפני מה ההפך של סיבתיות, הקראיות, יש תפיסת מציאות שבה סיבתיות והקראיות זה אחד. אין סיבה ואין סיבה.
כן, אבל זה לא שאתה חווה אותו, אני אסביר, כי לא מבינים. זה לא שאתה חווה שאין סיבה, שהכל אקראי. אתה חווה שיש סיבה, אתה לא מבדיל ביניהם. זאת אומרת, גם קורה עם סיבה. כמו נגיד שהמשמעות של המילה סיבה, או המשמעות של המילה אקראי, נגיד זה כמו בלסם, סתם מילה. אין לזה שום משמעות עבורך. אתה לא מכיר את המושג הזה, אתה לא יודע מה זה אקראי, אתה לא יודע מה זה סיבתי. עכשיו, שימו לב, אתה לא יודע מה זה סיבתי, אבל אתה גם לא יודע מה זה אקראי. אומרת ששום דבר שקורה לך הוא גם לא אקראי. זה לא ששום דבר שקורה לך הוא לא סיבתי, הוא גם לא אקראי. אז מה אתה אומר בעצם, שבעצם אתה זה מעבד את הזהות שלך, את ההזדהות שלך עם כל מה שקשור בדבר והיפוכו? הכוונה כאילו, אם זה, זה לא יותר חמור מזה. אה? זה יותר חמור מזה. אתה כל כך נמצא באחדות, שאתה אומר, זה יש סיבה וזה אין סיבה, ואתה לא מבדיל ביניהם. מה הבנת? אתה כל כך לא מבדיל בין יש סיבה לאין סיבה, שאתה אפילו לא מבדיל בין להבדיל ללא להבדיל. כי להבדיל ולא... אתה בנפרדות לגמרי, אתה לגמרי, זה סיבה, זה אין סיבה, אקראי וזה, אבל בתוכך אתה חווה שזה, אתה לא מבדיל ביניהם. זאת אומרת שאתה בעצם, מה שאתה אומר, זה בעצם אתה חי בנפרדות. זה כמו, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה, אבל בתוכך את שניהם אני רוצה. כן? מה? אתה אומר, אני לא רוצה, בתוכך אתה אומר, אני רוצה את זה בכל אופן. אתה רוצה, אתה לא רוצה. אבל זה הפוך, תבין, זה קשה להבין את זה. כי אם אתה לא רוצה, איך אתה יכול לרצות את זה שאתה לא רוצה? כי אם אתה רוצה את זה, אז זה לא נגד רצונך, אז איך אתה יכול להרגיש רע? ואם אתה מרגיש רע, אז אתה לא רוצה את זה. כאילו, מה, איך זה מסתדר? אבל יש פה דבר מפוכו. אתה ממש לא רוצה את זה, אבל אתה רוצה את הרצון שיהיה לך לא לרצות את זה. כל בן אדם שיש לו רצון, הוא לא רוצה. שיש לו רצון, בתוכו הוא לא רוצה את הרצון הזה, כי הרצון מגביל אותו. בן אדם נגיד שקורה לו משהו, הוא לא רוצה את הדבר הרע. אבל הוא לא באמת, אבל הוא גם מאוד רוצה להיפטר מהרצון. נכון? הוא מאוד, נגיד שבן אדם לא רוצה, נגיד אם הוא חולה, הוא לא רוצה לסבול. אבל הוא מאוד היה שמח אם הוא היה יכול להיפטר מהרצון שלא רוצה לסבול. אבל פה יש דבר אחר, אתה לא רוצה לסבול. ומה להיפטר מזה, זה לא סובל בעצם. כן, אבל פה יש דבר אחר. אבל פה שאתה, אם יש לך שכל, אם אתה מבין, אז אתה חולה, אתה לא רוצה לסבול, אבל אתה רוצה את הרצון שלא רוצה לסבול. זה טוב לך עם זה שאתה סובל. אתה סובל כי אתה לא רוצה לסבול, ואתה באמת רע לך שאתה סובל, אבל אתה רוצה את הרצון שלך. אתה כאילו חווה שאתה רוצה את הרצון שלך. אתה בוחר לא לרצות את המציאות הזאת. אתה בוחר את הרע. אתה לא רוצה לברוח ממנו, אתה פשוט בוחר אותו. טוב, זה כאילו... כמו אלוהים, שהוא בוחר את רצונו. הוא בוחר את הנפרדות מתוך מקום של אחדות מוחלטת. שאתה יכול להגיד שאם זה אחדות מוחלטת, אז אולי אין לו שום סיבה, אז הוא לא נהנה מזה. אבל אחרי שהוא בוחר את זה... אבל גם המילה נהנה זה אנחנו מוצאנו. כן, כן, זה הכל בדימויים שלנו. זאת אומרת שבמקום הזה של לפני הסיבה הראשונה, או... או לפני שיש בכלל מילים, גם שמח. מה זה שמח? כאילו... נכון, שמח. זה מילוי רצון, אבל עוד אין לך טוב ורע, זה לא יכול להיות שמח. זה סוג של חוויה ש... שאם אני עכשיו נניח אגיד עליה משהו, אז זה יהיה מהמקום הזה של המשהו הזה שאני נמצא בו. כמו שחוויית השמחה לאדם הראשון, נניח, היה אדם הראשון, כן? לא, לא אדם הראשון, דבר על אלוהים. האדם הראשון הוא לא אינדיקציה. דבר תמיד על השורש. אוקיי, אבל בוא נתחיל שניים מהאדם הראשון. לא, הוא כבר צמצום. לא משנה, אבל הוא עדיין, הוא לא ידע שמחה, ויש לו ידע טוב ורע. אה, לפני שהוא חטא. אז דבר על אלוהים, למה אתה צריך לדבר עליו? אוקיי. אז רבי נחמן אומר, כן, שהאדם שמח במעשה הבריאה כאילו הוא עשה אותם. ונגיד, הורגים לך את המשפחה בשואה, ואתה ממש... לא רוצה שיהרגו אותם, אבל אתה שמח מזה שאתה לא רוצה שיהרגו אותם. כאילו, ממש רע לך עם זה שהורגים אותם, אבל אתה שמח מזה שרע לך עם זה שהורגים אותם. כי אתה רוצה להיות מצומצם ולא לרצות שיהרגו אותם. כאילו, ממש רע לך, אבל טוב לך עם זה שרע לך. אתה רוצה ואתה לא רוצה. כי זה נמצא לפני הרצון, לפני התודעה של הרצון בכלל נמצא. הבנו את זה? כן, בקטנה ככה. כן, בוא נמשיך. אז הוא אומר,
נגיד, אי אפשר לקרב אותה, כי זאת התכלית עליו נאמר, עין לא ראתה, אלוהים זולתך יעשה למחכה לו. רבי נחמן אומר, שרק אלוהים יכול להבין את האלוהים, וכל מי שמבין כמו אלוהים, כן? זה לא מוכר. איפה לא ראית את ההמשך הזה, עין לא ראתה, אלוהים חכה לו? זה פסוק מוכר, תפתח לתנ"ך, תראה, הוא מביא את זה במקומות אחרים. עין לא ראתה, אלוהים זולתך. מה הכוונה? הכוונה היא שאף אחד לא ראה את זה חוץ מאלוהים. זאת אומרת, רק בנקודת המבט של אלוהים, רק משם אתה באמת יכול להבין מה זה נקרא שעשוע עולם הבא. מה שאני אומר, זה שנקודת המבט של אלוהים היא עצמה שעשוע עולם הבא. זה לא שאם תהיה אלוהים, אז תבין מה התכלית. אם תהיה אלוהים, זה עצמו התכלית. כאילו, זה עצמו, זה לא ש... טוב, אז עכשיו אני צריך להיות אלוהים, ואז אני אבין מה רוצים ממני. לא, אם תהיה אלוהים, זה מה שרוצים לך. שתסתכל על הדברים בנקודת המבט של אלוהים. כאילו, מה זה אומר בפרקטיקה? מה הכוונה להסתכל כמו אלוהים? הכוונה תצליח לחוות את האירועים מנקודת המבט שלפני האירועים. שכשאתה רוצה משהו,